היסוד השני. היסוד הראשון זה הקודש הכללי, אחר כך החיות העולמית, אחר כך האחדות הכוללת, אחר כך הטוב הכללי, אחר כך התעלות העולמית. אלה חמש יסודות שהנזיר מסע, כמו שראינו, שמשל את הרב ז"ל, יש בו שירה, יש בו רוח, יש פה חזון, האם יש פה שיטה? למה לא תחפש תמצא? אחד מי שהרב קוק כתב בלי שיטה. כל מה שהגמרא לא כתובה בשיטה. אבל בשביל יש שיטה, אבל היא לא כתובה בשיטה. גם הנבואה לא כתובה בשיטה. אפילו התורה לא כתובה. עובר מנושא לנושא, מתעמקים, רואים את השיטה. אז יש חמישה יסודות כנגד חמישה אותיות שהם הוויה, ארבע אותיות וקוצו של יוד. קוצו של יוד, יוד כבבקי. זו חלוקה רזית. גם מוזכרת באורות הקודש כרך א', חמישה חומשי תורה, חמישה ספרי תהילים, חמישה דרכי לימוד, חמישה דרכי תפילה, מה? חמישה דרכי עבודה, חמישה פרצופים רזיים. פרצופים הכוונה, גילויים של הקדוש ברוך הוא. כמו שיש לך פעם פרצוף כזה, פעם פרצוף כזה. אז יש חמישה. היינו מוסיפים חמישה חלקים בספר הכוזרי, אבל כבר מאוחר. אז זה היסוד השני, החיות, תודה רבה, החיות העולמית, החיות העולמית. זה היסוד השני. עמוד עין ג' חמישה דרכי לימוד. בסוף יש בדוגמת חמשת הדרכים שבתורה, יש כמותם בעבודה, בהדרכה ובתפילה. והחיים הרוחניים בכללותם מתפשטים על פי חלוקה מוטבעת זו, וגם אחרי המעשים מינם בערך זה מסומנים. חמישה חומשי תורה, חמישה ספרי תהילים, חמישה ברכי נפשי, חמישה חלקי נשמה. נפש רוח נשמה חיי יחידה, חמישה פרצופים סודיים, חמשת העולמות. הנה מולים בחוב חמישה עולמות. אדם קדמון, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. הנה מולים בחוברת עם הדרכה זו הלימודית המעשית. חמישה בורחי נפשי. כנגד חמש נשמות. השפע העליון. השפע העליון ש
זורם בתוך הנשמות. השפע העליון, שיפת המחשבות. מה? תהיתי. עמוד שין קפטט, זיו. זיו אור אלוהים. אם כן, החיות האלוקית העולמית. העולם הוא עולם חי. הוא לא עולם מאובן ומת. כמו שאדם הוא חי, כוח חיים, וכך ההוויה היא חיה. אפילו אפשר לומר, העולם החי חי, הדומם, הצומר חי, אפילו הדומם. הרב קוק, במאמר מיוחד על הרמב"ן, נגד מאמרי הראייה וההשגות של הרב זאב יעבץ, תראה, גם באטומים גילו כוח חיים. זה מסתובב, זה זז. העולם מלא חיים. הוא לא עולם כפוא עומד על עומדו. הוא מזכיר את זה. ואורת הקודש כרך בית. הפילוסוף, בסוגריים, ברקסון, שדיבר על דחף החיים, הנף החיים. פילוסוף ברקסון היהודי החליט להתנצר. פרצה השואה, אמר, אני לא מתנצר. ככה לא מתנצר. אבל הוא נשאר לפנים. אוהב את הנצרות. ברקסון. הנף החיים. זה מלא חיים. אבל אומר שם הרב קוק, שם אורות הקודש כרך בית בסוף, זה פה כרך בית בסוף, שזה לא מספיק להיות חי וזורם. השאלה לאן זה זורם? זה מתעלה? זה מתרומם, זה מתקרב אל ריבון השלם, זה לא נמצא אצלו. אז זה לא מספיק לומר, הנה האדם הזה הוא טיפוס חי. אנחנו שמחים מאוד שהוא טיפוס חי, אבל עמוד תקלג. פסקה הוא כשם. וכשם שחשכה גדולה, שהחשכה גדולה, היא זו הכרה שאינה יודעת רז עליון זה של המגמה התכליתית. מתקדם, חי, שואף, אבל לאן? של השלמות האלוקית ההולכת ומתעלה על ידי יצירה כולה לאין סוף ותחתית. כן, יותר מזה, אפילו מנודח ידיה חושבת ברקסון שאין כאן, כי אם זאת השלמות של התעלות. יש שלמות, אבל לא שלמות מוחלטה. הקדוש ברוך הוא זה שלמות מוחלטה, ולנו יש שלמות של התעלות, והשלמות של התעלות שלנו שואפת אל השלמות המוחלטה, אבל אצל ברקסון אין שלמות מוחלטה. חייקה חסר מהספר, שאין שייך עמו מצידה שום הוספה והתעלות, מפני שהכל כבר מעולה, הכל שלם וגמור, וזאת היא האפלה השרויה בשיטתם של הפילוסופים המעפילים המודרניים, סוגריים ברקסון. הנזיר, זה באותיות אחרות, הנזיר ביקש רשות להוסיף ברקסון. טוב, תוסיף ברקסון, כי זה בסוגריים, הרב קוק, הוא לא כותב אף פעם עם סוגריים.
אני ביקש רשות. זה בחילופי אגרות של הנזיר והרב קוק לגבי עריכה. אז אנחנו אומרים שיש חיות אלוקית עולמית. כן. אין כיוון. לא, כי אין ריבונו של עולם, אין לאן לשאוף. זה זז, זה חי, זה מתקדם. אבל מתקדם לאן? עכשיו, החיות האלוקית העולמית. העולם הוא חי. זה משל כזה. האדם הוא עולם קטן, והעולם הוא אדם גדול. שיעור קומה גדול. אורגני, חי, תוסס. הכל שואב, הכל מתפתח. זיו אור אלוקים הממלא את כל העולמים כולם מחיה ומרווה אותם מדי שנוע מיליון של מקור החיים, הרי הוא נותן חיל בנשמות, במלאכים, בכל יצור לחוש את פנימות תחושת החיים. זיו אור אלוקים. יש אור, יש זיו אור. זיו אור זה התפשטות האור. הזיו של האור. זיו אור אלוהי. אפשר לקרוא לזה חיות עולמית, אפשר לקרוא לזה זיו אור אלוהי. החיות שמחיה את הכל, זיו האור האלוהי שמאיר את הכל. הממלא את העולמים, כולם. לית אתר פנוי מיני. לא מיני הוא בעצמותו יתברך, חלילה, אלא מיני מהאור שלו. הממלא את העולמים כולם, מחיה ומרווה אותם, אתה מחיה את כולם. מחדש דובר חולה בתאים לנסה בראשית. מחיה הרמב״ם. הקדוש ברוך הוא ממציא את כל הנמצאים, וכל הנמצאים מן הנמצאים אלא מהמיטה תימצאו. בעל התניא בשער ייחוד והאמונה מסביר י"ק ו"ק מלשון יהווה. יהווה, יהווה, כל רגע ורגע הוא יהווה. לשון יתיד במובן של פעולה חוזרת. מחיה ומרווה אותם, את העולמים, מדשא נועם עליון. נועם עליון. של מקור החיים. יש החיים. אבל יש מקור החיים. יש חיות. אבל יש מקור החיות. ואתה תואם דרך החיות את מקור החיות. דשא נועם עליון. הרי הוא, הזיו, נותן, חיל, כוח, עוצמה, בנשמות, במלאכים, בכל יצור. כוח למה? לחוש את פנימיות תחושת החיים. כל אדם חש שהוא חי. אתה חי? כן, איך אתה יודע שאתה חי? זה שטויות. אני חי, הנה, אני חי. מרגיש שאני חי. אבל זה תחושת, זה חיצוניות תחושת החיים. הגוף. פנימיות תחושת החיים זה הנשמה. מה כן. גם נותן חיל בנשמות? הנשמות זה... של אנשים. דבר פנימי שהוא לא מוחש... זה לא מוחש, נכון. אבל אחר כך אתה אומר, אם זה לא מוחש, למה כתוב? לחוש. לחוש פנימיות תחושת החיים. איך אפשר לחוש מה שלא מוחש? על ידי חוש רוחני. יש חמישה חושים ויש חוש רוחני. ספר הכוזרי, חוש האמונה. זה, למי יש מחושים כאלה? לנשמה. ילד קטן יש לו חוש האמונה. אחר כך אפשר לקלקל. אז יש חושים חיצוניים, יש חושים פנימיים.
אם כן, הוא נותן חיל בנשמות, במלאכים. נשמות שלנו, מלאכים עליונים, ובכל יצור. אבן, צומח, דומם, צומח, חי, מדבר. כולם נחשוש את פנימיות תחושת הרעים. מה, גם בעלי חיים, גם האבנים, כן. אבל הם לא חשים. נכון. אבל כתוב פה שהוא נותן להם לחוש את פנימיות תחושת החיים. הם חשים, הם לא מודעים לזה שהם חשים. הולך האדם, הקדמת עולת חיה, אוסף כל התחושות האלה, עושה מזה תפילה. הרואה, הוא שומע שירת העשבים, לוקח כל שירות, כל העשבים, ומזה הוא עושה שיר. מוחי נפשי, כל אחד שר. פרק שירה, כל אחד שר. אבל אין לו פה לומר. אין לו לב, אין לו מוח. אבל זה נמצא. כשדוד המלך גמר לכתוב פרק שירה, וגמר לכתוב ספר תהילים, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, הנה התאמצתי, כתבתי בשבילך ספר תהילים. אמר לקדוש ברוך הוא, זה לא שווה צפרדע. אמר דוד, נכון. זה לא שווה צפרדע. ספר תהילים. למה זה לא שווה צפרדע? כי צפרדע זה טבעי. כל העוסק בפרק שירה. אמרו זיכרונם לברכה, ילקוט שמעוני סוף תהילים. על דוד מלך ישראל, סוף הפירוש על תהילים, יש פירוש על פרק שירה. על דוד מלך ישראל, אבל השלום, בשעה שסיים ספר תהילים, זכה דעתו עליו. ואמר לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יש בריאה שבראת בעולמך, שומרת שירות ותשבחות יותר ממני? באותה שעה נזדמנה לו צפרדע אחת. ואמרה לו, דוד, אל תזוח דעתך עליך, שאני אומרת שירות תשבחות יותר ממך. ולא עוד, אלא כל שירה שאני אומרת, ממשלת אני עליה 3,000 משלים, שנאמר וידבר 3,000 משל וישירו 5,000, ולא עוד, אלא שאני עוסקת במצווה גדולה, וזוהי המצווה שאני עוסקת בה. יש בשפת הים מין אחד שאין פרנסתו כי אם מן המים, ובשעה שהוא רעב, נוטליני ואוכליני. זוהי המצווה שאני עושה, לקיים מה שנאמר, אם רעב שונחה, האכילה הוא לחם, ואם צמא השקיעו מים. כי גחנים אתה חוטא על ראשו, והשם ישלם לך. אל תקרא ישלם לך, אלא ישלימנו לך. ואתה מתדמה אליי. אחר כך כתוב, שמיים אומרים, ארץ אומרת, נערות אומרים, לילה אומר, רוח אומר, אילנות שבשדה, שיבולים, וכולו שיבולי תחיתים. תרנגול, יש לו הרבה קולות, תסית, צייה, חסידה, עורב, בהמה, גסה, בהמה, דקה, צבי, פיל, אריה, דוב, שרצים, לא יכול, כלבים, חולדה אומרת. יש פירוש על פרק שירה. אז כולם שרים שירה. אבל לא במובן שלנו. צריך לאסוף
מה שהם שרים. ולכתוב מזה פרק שירה או תהילים. טוב, הוא נותן חיל בנשמות במלאכים. כי הוא עושה מצווה. מישהו בא, אני אומר, אני רעב, תאכל אותי. אתה במדרגה כזאת? לא. מישהו יבוא ויגיד, אני רעב, רוצה לאכול אותך, תאכל אותי. אתה לא תיתן את עודו, לאכול אותך. מה אתה בא? איפה אתה לומד? לחוש את פנימיות תחושת החיים. אז מה שתחושת החיים גם לנו לא נראית, זה כדי שיהיה בחירה חופשית. כי אם היית רואה, אם היית חש תחושת החיים בגלוי, לא הייתה בחירה חופשית. אבל הוא נותן חיל בנשמות. כלומר, זה לא שהנשמות נבראו, והופ, עזב אותם. הנגר עשה שולחן, הלך. הזיו החי בעצמו. מופיע בהודו על כל. כל הארץ מלאה את הזיו הזה. מה? יופיע בהודו על הכל, על כל. והנה כל פונים אליו. מה? דילגתי. ונטפי אדנים הולכים ומטפטפים ומשפרים את החיים כולם. אדנים, גן עדן. מטפטף מגן עדן. ונהר יוצא מעדן וישקע את פני הגן. ברכות סוף פרק ה'. כל הנביאים לא נתנבאו אל ימות המשיח, אבל עתיד לבוא עין לא ראת האלוקים זולתיך יעשה נבך כאילו. אומר חז"ל, למה לא? למה עין לא ראתה? ושואלת הגמרא, ומה זה? עדן. עדן, עין לא ראתה, הנה האדם הראשון היה בעדן. לא, אומרת הגמרא, הוא היה בגן. אומרת הגמרא, אותו דבר גן עדן. לא. הנער יוצא מעדן וישקע את פני הגן. עדן לוחות, גן לוחות. אבל מהעדן יש נהר שמשקע את הגן. פה הוא לא מדבר על נהר, נטפי אדנים. הולכים ומטפטפים כל הזמן. ומשפרים בעילוי תמידי את החיים כולם. כלומר, החיים האלה של פסקה א', שזורמים בכל, ופסקה ב', הם מרימים את הכל. והמציאות כולה יש לה בשביל כך אותו אור הזוהר המביק עליה, על המציאות, מאוצר הטוב של מקור חי העולמים. הזוהר הוא יותר מהזיו. הזוהר הוא שורש הזיו. ונטפי אדנים מטפטפים ומבהיקים מאוצר הטוב של מקור חיי העולמים. משפרים, מנעימים, ממתיקים. באשר הזיו החי בעצמו, עזבנו נטפי אדנים, חוזרים אל הזיו, מופיע הוא בעודו על הכל, והנה כל פונים אליו. הנשמה היא משתוקקת אל הזיו, ומושבעים רצון, מיד, מיד אל עליון, זאת הפתוחה. הידך הפתוחה, ומה השם מחלק בידו הפתוחה? את הזיו החי. הזיו, קודם כתוב זיו אור, אחר כתוב זיו חי. אור, חיים, אור החיים. ומוסבאים מיד אל עליון, זאת הפתוחה. היצורים העליונים שביצירה,
מלאכים. בורא מעלה. ומטה, בני אדם, מתענגים. שלוות עולמים רעננה הולכת ומפעמת ונחת בקרבם. מביטים הם אל מקורם וינהר. איפה כל זה מתואר? שיר השירים. הזיו, משתוקקים אל הזיו, פונים אל הזיו, עוד זיו, עוד זיו. והזיו זורם וזורם וזורם בעולמים. הוא מחיה את העולמים, והעולמים צמאים לעוד זיו, עוד זיו. אבל, טרגדיה, לפתע, פתאום מתגברת התשוקה הנלהבה בחיי הזיו האלוקי עצמו, להתעלות באהבה עד עד למקור זיוום לאור חיי. חייהם של חיי הזיו. הזיו מתייבש. הזיו מצומצם. הזיו נחנק. המורה לכיתה א' ב' ג' מתייבש. והזיו רוצה לחזור אל ריבונו שלו. הוא מתגעגע למקומו, למקורו. לפתע פתאום. הזיו זורם, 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 יורד. מתקטן, נחלש. אין לו כבר כוח, הזיו, לרדת. הוא מתגעגע אל מקורו. כמו בת המלך, שרוצה לחזור אל המלך. אז מה יקרה עכשיו? טרגדיה. טרגדיה אלוקית. יש אחד דנטה כתב, הקומדיה האלוקית. זה טרגדיה אלוקית. לפתע פתאום מתגברת התשוקה הנלהבת, הנלהבה של הזיו. בחיי הזיו האלוקי עצמו. כי קודם אמרנו שבפסקה הקודמת עיני הכל פונים אל הזיו. מוסבאים רצון מיד אל עליון זאת הפתוחה, הפתוחה. אנחנו מתגעגעים אל הזיו. אבל גם הזיו הוא מתגעגע כלפי מעלה. מה, הזיו זה מישהו? הזיו, הזיו. זה כמו מישהו. זה כמו משהו. הזיו. הזיו הוא מוביל לחיים, אז הוא בעצמו מלא חיים. קשה לו לזיו מהירידה מאלוקיות לעולמיות. הוא שואג. הזיו. הזיו הוא מעביר חיים אל העולמות. אבל מה יהיה איתי, אומר הזיו. מתי יעשה לביתי? אומר הזיו. בחיי הזיו האלוהי עצמו. ויש לו תשוקה להתעלות באהבה עד עד למקור זיוום של חיי הזיו. לאור חייהם של חיי הזיו. האור של החיים של חיי הזיו. ואז מה קורה? הזיו מסתלק. ואנחנו נשארים בלי זיו. שפעת ההכרה והחיים מתעלים בתוך הזיו. הזיו יש לו הכרה. יש לו חיים. והם מתעלים
בתוך הזיו ממה לכל ערך עולם ויצור. עוזב את העולמים. העולמים נשארים בלי זיו. אז מה יהיה איתנו? רגע. ממה לכל ערך עולם ויצור. הערך התחתיתי של הזיו, שמחיה אותנו, הולך ומתעלם, נעלם, מסתתר. אכן נתן מסתתר. כל רישומי הרושם שהוא עושה בעולמים, שיפת עדני עולמי עולמים. איפה ראינו עדני עולמי עולמים? ראינו איפה ראינו עדני עולמים? ונטפי אדנים. בפסקה השנייה, נטפי אדנים הולכים לטפטפים. עכשיו, כל האדנים האלה, כל רישומי הרושם, הרשימו, הרושם, כל רישומי שיפת אדני עולמי עולמים, הולכים ומתשתשים. אין זיו. החיים נבלעים ממקורם. החיים, זיו החיים, החיים נעלמים. אנחנו נשארים, נדמים, נעלם. הרמב״ם מדבר בהקדמת מורה נבוכים על תורת הברקים. הנביא, חוץ ממשה רבינו, אין לו זרימה מתמדת. יש לו ברק. הוא רואה עולמים, והברק נעלם. עוד ברק, עוד ברק. לפעמים הוא מקבל ברק כל שנה, כל 50 שנה, כל 5 דקות. לפעמים הברקים כל כך צפופים שזה נראה רצף. אז זה לא רצף. זה ברק שבא ונעלם. אבל זה במובן האנושי. פה הוא לא מדבר על האדם. פה הוא מדבר על העולמים. אפשר לקבל פה אורות הקודש. העולמים, ההוויה, שבעל האדם יש ברקים, אנחנו יודעים. אתה לומד בישיבה ולא רוצה למעלה למעלה, ופתאום, הופ, טוב, טוב, זה, וזה, וזה. הכל נעלם. וזה עצוב. מרגיש ריק. אבל זה לגבי האדם. לגבי האדם אנחנו מכירים את זה. עמוד קופסא מחזיין, חלק א'. יצר בנו רוחנו את יצירותיו. מכירים אנו את המלאך, מלא החיים היושב על האובניים, יוצר ומחולל את יצוריו. לפני כן הוא אומר, כל פעם שהלב דופק דפיקה רוחנית באמת, כל פעם שרעיון חדש והצילי נולד, הרינו מקשיבים כמו כל מלאך השם דופק. זה קופסמך ה', קופסמך ו', קופסמך ז'. גמרנו את היצירה, או נפסקה אצלנו באמצע. התעיף עיניך בו ועינינו, אף לא הכרוב, ומרומים עליו, ונפשנו נדמה. אוי ובוי. מדלג, מתחלפים בנו המצבים, גבורה ורפיון נפגשו, אהבה ובחילה מתערבים זה בזה. ביטחון ופחד משמשים יחד, אור וחושר בערבוביה. מה יהיה? הלך. אל תדאג, יחזור. ככה זה אצל האדם. הזיו בא, נעלם, בא, נעלם. אבל פה הוא לא מדבר על האדם.
פה הוא מדבר על כל העולמים. אותו דבר. פתאום החיים לא זורמים. אז מה יהיה? מה זה? זה אסון. תשובה, ויצירה כולה לאה, עייפה, וצמאה. אין פתח לשער יהורה. אין ציור, אין צינור, לזרמת. לזרמת. חיי. לזרמת. חיי קודש וטוהר. אין דרך ללשת תלילי אורות. לנטפי אדנים ומטפטפים. מה יהיה? וגיבורי כוח. נשמות עליונות, צדיקי עולם, קריות שואגים בצמאון נפשם, ומלאכי שלום, כהמות גלים ימיון, בשקיקה גדולה, להתגלות אור אלוהי עולם ונועמו. וכל העולמים כולם צחי צמא שואגים, הבו אור, בעטוף נפשם. כי אין אור, צמאים. אז מה יהיה? חוזר הזי. וזי הוא מקור היצירה. ממקורו העליון, ביסוד מקור החיים, מופיע. שוב להסביע. קודם היה להסביע. מוסבעים רצון. ברוב צחצחות, צחצחות זה אורות, ממקור אהבה עליונה. ושפעת חיים חדשים. חיים, הרי זה הנושא שלנו. החיות האלוקית העולמית. וברוב טוב ואושר, שב זיו החיים. כי אנחנו צועקים אבו אור, אבו חיים. זה כמו משאבה, כמו ריאות. חמצן, לא חמצן. כן חמצן, לא חמצן. האור העליון זה כמו החשמל, זרם חליפין. קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, קדימה, אחורה. 50 פעמים בשנייה. מתי זה קורה? כל דור? כל שנה? כל שנייה? כל 3 שניות. בשיבת חיים חדשים. וברוב טוב ואושר שב זיו החיים. שכינת אל. מהאל יש שכינה ששוכנת בנו. להיות חוזרת ושורה על כל היצורים. כמו אדם שנושם. והחיים שווים ברוב פאר והוד למהלכם. ותוספת מרובה. כל פעם יותר זיו, מרוב עונג דישון אהבת עולמים. כמו בשיר השירים, דודי הלך, דודי חזר, דודי הלך, דודי חזר. שההופעה מקרבת מקרבת אלוהים עליון ועומק זיו חי העולמים. בספר אורות, הצדיקים, בחצות, בוכים אל השכינה וכו'. והזיו הזה, הוא מוליך אותנו כל הזמן כלפי מעלה. אבל זה לא רציף. והחיות רצו ושוב. כמראה הבזק. מסכת חגיגה,
כאור בין החרסים. יש תנור לבנים, ובין החרסים יש קצת מרווח, ויש שלבות, מתפרצות החוצה, חוזרות, מתפרצות, חוזרות, מתפרצות, חוזרות. רצו לשמוע. געגועים, רץ מרוב געגועים, ולא, משוב. מי אני? אני לא ראוי, אני לא שייך. ושוב רץ ושוב. אתה אומר, זה לא חוזר מיד. מה שכתוב פה, אמרתי, זה שלוש שניות, שעה, 100 שנה, 1,000 שנה. יש ויש. יש שזה לוקח שנים, דורות, שניות. ככה הזיו יורד ונעלם. למה הוא נעלם הזיו? כי הוא יוצר, כשנעלם הזיו, הוא יוצר צימאון. כי הריות שואגים בצימאון נפשם. ועל ידי הצימאון אתה זועק. ואז אתה מקבל יותר זיו. ההתפשטות וההסתלקות של הזיו, זה יוצר צימאון. כן. כן, כן, נכון. ירידה מאלוקיות עולמית. אלא שם הוא מדבר ירידה, לא חולו. פה הוא מדבר שזה כל הזמן. ושם הוא מדבר על העולם שלנו. פה הוא מדבר על עולמות העליונים והעליונים העליונים, מדבר פה על תופעה בכל העולמים, בכל היקום, בכל ההוויה, הוויה יותר גבוהה, יותר גבוהה. רץ הזיו ונחנק וחוזר ורץ וחוזר. חיות העולמית היא פועמת בחיות העולמית. מה המקור של כל הדברים האלה? אני לא יודע, אבל זה בספר הזוהר. ספר הזוהר כתוב, לא זוכר את הביטוי, שהאור משחק משחקי אהבה. אני אוהב אותך, אני לא אוהב אותך. כן, אוהב אותך, לא אוהב אותך. כמו האור, כמו האור הזה, שגם רצו ושוב, רצו ושוב. אז גם האור האלוקי הוא גם כזה. זה ספר שיר השירים. הוא פה, הוא לא פה, הוא כן פה, הוא לא פה. זה בזוהר כל הדברים, לא יודע איפה. זה לא משנה. אם הרב זל היה חושב שצריך לדעת איפה, היה רושם לנו איפה. יש מקורות בסוף. נראה מה כתוב. מפתחות. מקורות. עמוד, אולי. אידרה. זה בעמוד תפריש א'. על הכתוב, כי טל אורות תליך, בראש מערכת חיות עמים. עץ חיים, שרק נעים, ונעים רעים, ממלא כל עלמים, סובב כל עלמים. שיר יחוד סובב את הכל, וממלא את הכל, וביות הכל, אתה בכל. זה הכל. הוא לא מדבר על ה... הוא לא הביא מקורות על פעימות העולמים. אבל אני לא יודע שזה... ראיתי בספרים. מובא בשם ספר הזוהר. לא, כל העולמים. גם האדם, גם כל העולמים. גם האבן בעצמה פונה? יש משהו באבן שפונה? כן, פה הוא מדבר על העולמות העליונים, שיונקים יותר עליונים, יותר עליונים. האבן כן, הנה זה בפרק שירה. אבל האבן היא לא יודעת לדבר, אבל גם היא פונה. אבל האדם אוסף את התפילות של האבנים. הרועה, זה,
בתפילת כל הרואים, אז כל רואה ורואה. גם פה הוא לא מדבר על האבנים ולא על אנשים. על אנשים זה מה שקראתי שם, ההופעה באה, נעלמה. פה הוא מדבר על עולמות העליונים, יותר עליונים, יותר עליונים, יותר עליונים, שיש אור, אין אור, יש צמאון. טוב, השיעור נפסק כדי שיהיה צמאון. צריך סימן, לא? זה לא יאמן, הרב קוק. הוא מגריל כל הזה. אם אתם חושבים שאנחנו מבינים משהו, אנחנו לא מבינים הרבה. קצת מבינים, קצת. הרב טאו אומר, אתם חושבים שאני מבינים, אני לא מבין כלום, אני קורא. אם הוא קורא, אז אנחנו לא, אנחנו אפילו לא קוראים. טוב.